שלום עליכם, הרב דניאל אסור. כן, שלום וברכה. שלום וברכה. אורם שמח. אורם שמח. אנחנו כאן עם מאזיני קו אחרית הימים. מזמן לא שמענו אתכם, ונשמח אם תוכלו להקדיש לנו קצת מזמנכם. בבקשה, אני כאן. לאחרונה גם התקשרו אליי קצת אנשים, וביקשו שאני אעלה לקו, אבל אתה יודע, תרדות היום-יום, וה... קצת מוקשים עלינו לפעמים להתפזר כל כך, לעשות עוד דברים ועוד דברים. אבל אוקיי, בסדר. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד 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 מיוחדת, שבה אנחנו רואים שינויים גדולים בעולם. אני זוכר שכשהייתי ילד קטן, אני זוכר סבתא שלי אומרת, כל הזמן חוזרת על המשפט הזה, באחרית הימים, כשיגיעו ימות המשיח, אתם תראו דברים שלא ראיתם מעולם, ותשמעו דברים שלא שמעתם מעולם. אנחנו מגיעים לתקופה הזאת, אנחנו נמצאים בה. אנחנו נמצאים דברים שמסמרי שיער, אפילו הזויים לחלוטין. גם לפעמים מרושעים לחלוטין, ואנחנו לפעמים לא יכולים להכיל את הדברים, אבל הכל קורסי, גם מהלכים של הגאולה, שאנחנו רוקים את הדברים. אז קודם כל מגילת אסתר, נכון שהיא גילתה לנו את הנסתרות בתקופת המגילה, אבל זה רק גילוי מילתא, זה בעניין אב לגלות איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו בכל הדורות, לאו דווקא בתקופת המגילה. הכל מתרקם מתחת לפני השטח, לא תמיד אנחנו, יש לנו עיניים לראות, אבל זה תמיד תמיד אותם ההערות של פורים חוזרים על עצמם בכל דור. אני אקח לדוגמה בתקופה שלנו, איך אנחנו יכולים טיפה לפקוח את העיניים ולראות. איראן זה פרס. ב-1939 שינתה את השם מפרס לאיראן. ולמה? כי הם פשוט החליטו שהם גזע ארי, איראניים גזע ארי, והם החליטו להזדהות עם היטלר, כי הם טוענים שהם לא ערבים, אלא הם הגזע ברי ברי, נדידת השבטים מבוואריה גרמניה, והם למעשה, במילים פשוטות הם מכריזים על עצמם כעמלק. האם אנחנו... זה באמת פרס של, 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 של מה שחז"ל אומרים, שפרס, תלחם עם רומי, האם זה הפרס? כן, קודם כל זה הפרס. אתה יכול לזהות את הפרס הזאת, אם המן האגגי היה עמלקי, אז אתה יכול לראות שתמיד המלך יש לו סימנים מובהקים. הוא תמיד רוצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. פצצת אטום זה רק השאיפה כבר חושפת בפניך את המהות. אתה יכול לראות שבעצם זה מה שהם רוצים לעשות. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. פצצת אטום, למה הם יצרו פצצת אטום? קודם כל, בוודאי שכן. הם גם לא מזהים את עצמם כגזע ערבי. הם, לא יודע אם אתה יודע, השנאה בין הסונים לשיעים היא שנאה תאומית, היא שנאה ש... כן. שהם יכולים... אתה ראינו את מלחמת איראן-עיראק, מלחמת 7 שנים, לא מסוגל לשרוף אחד את השני עם פחי נפט ולהצית אחד את השני. זאת אומרת, השנאה היא תאומית. הסונים הם יותר ישמעאלים, אבל האיראנים לא רואים את עצמם כישמעאלים. הם אולי מעורבבים, אבל כי זה מחרי בלבל תאומות, אבל יש להם את המהות המלכית הזו, בתוך ישמעאל. אז זה פרס שחז"ל אומרים שבאחרית הימים היא תעשה מלחמה עם רומי. נכון, כי אחרת אין לך שום פרס. זה לוקיישן, זה גם אזור, זה מיקום. אחרת, איפה דברי הגמרא? יש לנו, הגמרא מדברת על זה במסכת סנהדרין דף צדיק ח', במסכת יומא, דף י', מחלוקת בין רב יהודה לרב, סתם אתה כבר מכיר את הגמרא הזו. כן. וכן במסכת סנהדרין, במסכת עבודה זרה, ובסוף הדיבור מתחיל משך מלכותי, או שתימשך מלכותם של פרס ורומי עד ביאת משיח. בסוף זאת אומרת, ולא בכלל שקיים עלן, שתדע פרס, שתיפול לפני רומי, תת חודשים קודם ביאת משיח. אבל רומי זה לא מה שאנשים מבינים. רומי זה לא אמריקה. רומי זה לא רומא. רומי זה לא מה שאנשים מבינים. מה זה רומי? רומי, למעשה, זה קבוצה
בוא נאמר את זה במילים פשוטות כדי שנוכל להבין את זה. רומי העתיקה היא הייתה פגנית, אלילית, עובדת אלילים. הם עבדו את הסמך מהם, הם עבדו את לוסיפר. ולמעשה, הרומא נכבשה על ידי הנצרות. עכשיו, רומא מנסה לעשות את המהפך, דבר הפוך, להחזיר עטרה ליושנה, ולכבוש גם את הנצרות וגם את העולם כולו. למעשה היא הצליחה לכבוש את הוותיקן. זה דבר ראשון, זה צריך לדעת שהוותיקן כבר מזמן לא חז מהאג'נדה של התנך, הוא לא חז לא משם הוויה ולא מהחזון של התנך של החיתמים, אלא הם בכלל עובדים את הסמך מהם, יש לזה ראיות ברורות, אפילו סרטונים שהם העלו וטסים שם. שנעשים בוותיקן שהם עובדים את הסמך מהם, את לוצפר, והם טוענים שישו הבן שלו. אבל הנקודה היא שהם כרגע מנסים לכבוש את העולם כולו, כי הרי זה אל הגמורות שלנו. הגמורות שלנו גם מסכת סנהדרין אומרת שעתידה אין בנביא בעת שתתפשט המלכות בכל העולם כולו. אתה מדבר על המאפיה העולמית, הסדר עולמי חדש. יפה מאוד. קוראים לזה בעצם באמת באמריקה, למביני עניין, קוראים לזה הקבל. הקבל זה קבוצה של אנשים שהיא שלטת. ממשלת הצללים? כן, יש לי הרבה שמות, אבל אני... בוא נגיד ככה, כשאתה אומר ארגון הבונים החופשיים, אז אתה מדבר על דרגה 1 עד דרגה 30. כשאתה מדבר על האילומינטיה, אתה מדבר על דרגה 31 עד דרגה 33. אתה מדבר על הקבל, אתה מדבר על המנהיגות של האילומינטיה, אוקיי? אהה. אתה מדבר על ראש הפירמידה של הסדר העולמי. בדיוק, ראש הפירמידה של הכל. סליחה שאני מפריע רגע, זה הרומי מה שלדעתך כמובן, מה שמדברים שתילחם נגד פרס, זה הרומי הזה. רומי, למעשה, תראה, יש לזה מובנים שונים, אבל... שים לב, היטלר, עם אך שם זכרו, העריץ את הכס הקדוש של רומי. אבל... לא, אני אומר, רומי, שמדבר את הגמרא על העתיד לבוא לאחרית הימים, זה הם אלה שמייצגים את הרומי הזה שהגמרא מדברת עליו. כן, הם אלה שמייצגים, הסדר העולמי החדש, זה הרומי שישלוט 9 חודשים, שעתיד לשלוט 9 חודשים בכל העולם כולו. יפה. זה הרומי הזה. למעשה צריך להבין, שהמלחמה הזאת לא התחילה היום, היא מלחמה עתיקת יומין. צריך להבין ש למשל, הבונים החופשיים רואים את נמרוד כהבונה החופשי, בדיוק, זה רול מודל, אבל לא רק הרול מודל, אלא כמו שאנחנו מסתכלים על הפיוניר, החלוץ של היהדות, זה בעצם אברהם אבינו, היהודי הראשון, השורים מראש המנה, ראש המאמינים, הם במקביל מסתכלים על נמרוד, כעל ראש הכופרים. בדיוק, הבונה החופשי הפרה-היסטורי הקדמון. אז הקרב התחיל כבר מזמן בין אברהם אבינו לבין נמרוד. זה נמשך. זה נמשך אחר כך בין משה רבנו לפרעה. גם פרעה, גם נמרוד שהיה בונה המגדל, מיד אחרי זה יש לנו את פרעה שבונה הפירמידות, והפירמידות מסמנות עדיין את אותה אידיאולוגיה של, של, של להשליט את החיצונים ולנתק את הבורא מהבריאה ולהשליט את החיצונים על הבריאה. ונכון, לכן אנחנו באמת קוראים למצרים ערוות הארץ. למה? כי משם הפירמידות בגיזה, הסוד של הפירמידות בגיזה, זה שבעצם זה פתח הכניסה של החיצונים לכדור הארץ. כמו שיש לך פתח בירושלים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, בין תמל לטהור, בירושלים ושער השמיים, מלכי אלוקים עולים ויורדים בו בהר המוריה, יש לך במקביל את הפתח הטומאה שנמצא במצרים, ירוות הארץ, שם לקח אותנו קודש ב-50 שערי טומאה, אנחנו נגיד ל-49, אבל מצרים כשלעצמה היא 50, ומשם הוציאה לנו קודש ברוך. אוקיי. אבל תראה, הנקודה היא... נחילה, יש לי שאלה קטנה. לגבי הקבל הזה, שדיברנו על הקבל, האליט של ראש הפירמידה של
סדר עולמי חדש. מי זה האנשים האלה? ידוע מי הם? תראה. כלומר, מי זה ראש הממשלה של המאפיה הערבית? אתה ואני רוצים לחיות. כן. בוא נדבר על דברים אחרים. בסדר? אוקיי, בסדר גמור. אז אנחנו לא נשב פה לחשוף את כל ה... זה אנחנו... אבל זה דברים ידועים, זה מה שאני שואל. דברים ידועים ליודע דבר, כן. הבנתי. ידועים ליודע דבר. אז לפי שידתך יוצא שפרס הם לא חלק מהמאפיה העולמית למעשה. כי כתוב שפרס תלחן ברומי. והם רומי. אז זאת אומרת שפרס הם לא חדר מהסדר עולמי. פרס הם לא חלק מהסדר העולמי, וגם אמריקה היא לא חלק מהסדר העולמי, וגם ישראל לא חלק, אף מדינה היא לא חלק מהסדר העולמי. המדינות הן כלי שרת נשלטות על ידיהם. אנשים האלה יכולים לגור באמריקה, אבל הם לא פטריוטים אמריקאים, הם יכולים לגור בישראל, הם לא פטריוטים ישראלים, הם לא נאמנים ל-local agenda, לאג'נדה המקומית. הם נאמנים רק לדבר אחד, ל- New World Order, סדר עולמי חדש. הם נאמנים רק לאג'נדה שלהם, ששלטון עולמי אחד, דת עולמית אחת. הם רוצים למוטט כל ממשלה וכל מדינה. כל מדינה יציבה, יש להם עניין למוטט אותה. הם משתמשים בדרך כלל באנשי שמאל או אנרכיסטים שהם נגד השלטון, הם ילבו את זה ובדרך כלל יכניסו עצים להעסקה או יעודדו אותם להמשיך הלאה להיות אנרכיסטים כדי ליצור אי יציבות שלטונית בכל מקום ואתר. בדרכים שונות, למשל אם זה בסוריה, זה על ידי דאש או אייסיס, כן, ובישראל זה אולי מעורבות בדרכים אחרות, אני יודע מה, אני לא רוצה לומר שמות של ארגונים, אבל יש פה את הארגונים שפועלים ומשתדלים ליצור אי יציבות שלטונית אפילו בפוליטיקה הישראלית. עם כסף הרבה, עם פיקוח של מגמות שאולי לא היו יכולות לעלות ולצוף ולהוות פונקציה, אבל הן הופכות להיות פונקציה בגלל שהם מתדלקים אותם ומעודדים אותם ומאפשרים להם רקע. תבין, אבל לא ניכנס לזה, זה לא... תן לי רגע לגלוש לנקודה שאני רוצה לגלוש איתך. אנחנו בפורים. תראה, האיראנים סיכו את כל, בתקופה האחרונה, עוד לפני שהגיעה הקורונה לעולם, ואנשים התחילו ככה להיכנס לפאניקה. אבל מה שקרה זה שמה שהכניס אותנו, מה שהכניס את האנשים לפחד או מקור החרדה הקיומית שלנו היה איראן. היא תייצר נשק גרעיני, לא תייצר נשק גרעיני, והיא הפרה את הסכם הגרעין, היא מרמה את העולם, היא לא מרמה. בקיצור, בו בזמן שזה קורה, אמריקה מטילה סנקציות כלכליות כבדות מאוד על איראן, ובאמת איראן לא הייתה אמורה לעמוד על הרגליים. היא הייתה אמורה אולי אפילו כמעט להתמוטט מבחינה כלכלית. זה לא סתם שטראמפ תלכלה סנקציות כבדות. הם היו עסוקים, היו צריכים להתעסק בכלכלה הפנימית של המדינה, ולנסות ללקק את הפצעים בחושך, אבל הם לא עושים את זה, ממשיכים הלאה לייצר נשק גרעיני, והשאלה היא, מי תומך בהם כלכלית? מי מעמיד אותם על הרגליים? והתשובה היא... אותו סדר עולמי. סין. זאת התשובה. סין היא חלק מברית שנחאי. ברית שנחאי זה מספר מדינות, זה רוסיה, סוריה, צפון קוריאה, סין ואיראן. ולמעשה הם בני ברית, אם תפרוץ מלחמת עולם, זה הצעד שילחם במערב. רגע, הם לא נכבשו, אני רוצה להבין, הם עדיין לא נכבשו בידי הסדר עולמי? הם נבדלים מהם? הם לא כבושים על ידיהם, על ידי כל מיני שיטות? תנסה לצייר לעצמך, אוקיי, עיגול, שבו יש לך אדום לבן, חצי עיגול אדום, חצי עיגול לבן, והסדר העולמי לא נמצא בתוך העיגול בכלל, נמצא מלמעלה. הם לא שייכים לשום מדינה, לא לפה ולא לפה, לא למערב ולא למזרח. בסדר, אבל יש להם שליטה. למשל ישראל הם שולטים, אמריקה הם שולטים, ברוב העולם. אבל זה לא קשור, יש להם, אתה תקרא לזה מרגלים בכל מקום. אבל הם עוד פעם, זה סוכנים שלא לא, לא נאמנים לא לפטריוטיזם האמריקאי ולא לסין ולא ליפן, לא למדינות, רוצים למוטט את כל המדינות, ליצור ממשלה עולמית אחת תחת האומות המאוחדות, מה אתה לא מבין?
זה מה שמעניין אותה. אוקיי, אבל... אתה שתן לי רגע לפני השאלות, אני אתן לי לפרוס לפניך משהו פורימי שאתה תבין אותו, שהמאזינים יבין אותו גם כן. זה טיפה יותר לא עמק כדי שבאמת... עוד פעם, סדר עולמי זה גוף שלישי, זה לא המזרח ולא המערב. הם משתמשים במזרח ובמערב, אתה יודע מה, בוא רק כדי לצייר לך את זה, יש להם בדרגה 32 סמל של שני נשרים עם ראש ימינה וראש שמאלה, הם צמודים אחד לשני, והכתר נמצא למעלה. תבין, הם מבחינתם נכנסים גם לרפובליקנים וגם לדמוקרטים. אבל מי שנמצא שם ושם מקבל הוראות מלמעלה איך להוביל לסדר עולמי. הם נמצאים גם בימין וגם בשמאל, אבל הם יובילו לאן שהם רוצים לסדר עולמי מלמעלה, מהכתר, הם נותנים הוראות למי שנמצא אצלהם בתוך הימין ולמי שנמצא אצלהם בתוך השמאל. לא בדיוק לאותו מקום. והם מעודדים אותם לתפוס עמדות כוח גם בימין, גם בשמאל. זה בכלל לא משנה אם זה ברית נאטו או ברית ורשה. גם בפנים וגם בפנים. תבין, הם עובדים עם אג'נדה של אנחנו נשתחל לכל מקום, ובכל מקום נשיג עמדות כוח, ונוביל מלמעלה, מהקודקודיה, את כל המערכת למטרות שלנו. אוקיי, זה ידוע. השאלה שלי, אם גם בתוך סין, ויש להם גם שלוחים, זה באופן רציני. אין מקום שאין להם. אין מקום שאין להם. אז עכשיו, מה שאני רוצה לומר זה, היות שסין תמכה כלכלית באיראן, הקדוש ברוך הוא פועל פה. הוא מעניש את סין כלכלית. היא נופלת כלכלית. כלומר, זה לא מתוכנן על ידי המאפיה העולמית, המהלך הזה. זה מתוכנן על ידי המאפיה העולמית, אבל הקדוש ברוך הוא רוכב על התוכנית האלה. ודאי, ודאי. הוא משתמש באנשים. זה מקלות של הקדוש ברוך הוא. הכל מאיתו יתברך. נכון. אז כיוון שהם תמכו, הרי במקביל, כשאיראן מנסה לצאת את הנשק הגרעיני שלה, והיא עומדת, אגב, יש כבר הודעות שהיא עומדת מתוך מספר חודשים להגיע ליכולת גרעיני. אז מה שקורה, ואז ייתכן מאוד שמה שיקרה יהיה פה איום קיומי נוסף, ואז אנשים ייכנסו לפאניקה. אבל הפאניקה הזאת היא כמו בתקופת המגילה. במגילה, מה קרה? היה הרבה פחד, חרדה של השמדה. אנשים עשו תשובה. עשו תשובה, היה מהפך, היה בנהפוך הוא. אותו דבר יקרה פה. כי מה שהיה הוא שיהיה. קיימלן. כי מי מצרים הרינו נפלאות, וההיסטוריה חוזרת על עצמה, היא גלגל, אין חדש תחת השמש של שלמה המלך. מה שיקרה זה יהיה איום איראני. האיום האיראני הזה יפחיד את מה שנמצא פה. יהיו אנשים שלא הם, לא אנשי אמונה. הם יחשבו שארץ ישראל היא המקום המפחיד ביותר להיות בו. הם יברחו מפה. הם לא יחזיקו פה מעמד, הם יברחו ישר למקומות המסוכנים בחוץ לארץ. אבל מי שישאר פה, יישאר פה עם אמונה וביטחון, יעקב חבל נחלתו, כן, יישאר, הבוטח בהשם חסד הסובבנו, הוא יישאר פה כדי, כי הוא מאמין בהבטחה האלוקית, כי הוא מאמין בציון תהיה הפליטה וכו'. אבל עוד לפני כן, אני קצת מקדים את המאוחר. תראה, הסינים בוואן, יש להם מעבדה ביולוגית כימית ליצור נשק. והם מייצרים גם כן נשק. הקורונה וירוס, הווירוס של קורונה, זה בסופו של דבר, זה סוג של שפעת שהוא היה מוכר גם לפני כן. אם אתה רוצה לראות שהוא היה מוכר לפני כן, ואתה רוצה עדות לזה, פשוט תסתכל על חומרי הניקוי. יש לך הרבה חומרי ניקוי, שאתה יכול לראות מאחורנית למה הם מחטים. הם מחטים גם קורונה וירוס, יחד עם עוד דברים אחרים. זאת אומרת, קורונה וירוס היה ידוע גם לפני כן, זה סוג של שפעת, הוא לא אמור להעמית כמו שהוא ממית היום, כמו אנשים נופלים כמו דוקים ברחוב. רואים שזה הונדס, רואים שזה עבר תהליכים מעבדתיים, ורואים שהמוות הוא לא טבעי. כן. השאלה היא מה באמת, מה היה קורה אם באמת זה לא היה מתפרץ בסין שם, אם זה לא היה, אגב זה לא התפרץ, זדון, זה נעשה בזדון, זה
יש כמה ראיות, אני תכף אקריא לך. זה מתוכנן, אתה אומר, זה דבר מהלך מתוכנן. זה גמרי מתוכנן, אני תכף גם את הסיבות למה אני חושב שזה מתוכנן. אני גם אמרתי את זה דרך אגב. זה מתוכנן על ידי הקבל. זה מתוכנן על ידי האילומינטי. מעשייה עולמית. לדילול האוכלוסייה העולמית. אגב, זה לא רק דילול האוכלוסייה העולמית, זה הרבה מעבר. זה להפיל שלטונות, למוטט כלכלית. תראה, ברגע שעכשיו סוגרים את מדינת ישראל, עכשיו אנחנו בהסגר. אין טיסות החוצה. טיסות נכנסות, מי שנכנס נכנס להסגר, ומגיעים, מקבלים רק ישראלים. אתה מבין? אז יש פה, אנחנו לאט לאט ניכנס להסגר. אנחנו גם נכנסים כבר להסגר. רק אנחנו או כל העולם? כל העולם נכנס להסגר. הנקודה היא שמה שהם עושים זה, ענף התעופה מתמוטט, יד אחריו המלונאות מתמוטטת, התיירות מתמוטטת, הכלכלה מתמוטטת, אנשים לא ייסו באוטובוסים או בתחבורה ציבורית לעבודה, רק אנשים ברכבים פרטיים בשלב ראשון. אחר כך כבר יגזרו לנו גזרות נוספות של להישאר בבתים ולהיות בבידוד בבתים עצמם. אבל בוא אני אגלה לך לאן זה הולך. אם אתה זוכר, אני תמיד דיברתי על מחנות השמדה באמריקה, ודיברתי על זה שיש פנה קאמפס, והם תמיד חורשי מזימות, הם תמיד משדרגים את עצמם. אם עד אז הם חשבו על שביב FID, אם אתה זוכר שדיברנו על שביב אלקטרוני, שמזריקים אותו ביד, ואז הם יכולים, וזה האינפורמציה, זה במקום ה... תעודת זהות הביומטרית, וכבר התחילו בארצות הברית, והיום זה כבר לא סוד, כשאני דיברתי על זה בהתחלה, ואנשים שאלו אותי שאלות ורימו גבה, היום זה כבר מה לעשות, זה עובדה באמריקה. היום זה כבר בתוכניות, זה פרסומות של, של, של בחורים ובחורות צעירים, כדאי לכם לעשות FID, את השביב האלקטרוני, ומראים איך מזריקים את זה, ונשים מבוגרות, ו... סבא טוב, סבתא טוב, ועומדים ואומרים גם אנחנו עשינו, העידוד הזה, או טראמפ עומד על הבמה ואומר, עד סוף הקדנציה שלי, כל אמריקאי יהיה עם שביב אלקטרוני. השביב האלקטרוני הזה הוא לא רק אמריקן אקספרס, ויזה, מאסטר קארד או תעודת זהות. זה גם כתובת, זה גם איתורן, אבל בכל מקום הם יכולים לדעת איפה אתה נמצא. זה עושק את כל זכויות הפרט של האדם. אבל מעבר לזה, זה גם כתובת, רדיואקטיבית. אם אני רוצה לשלוח גלים כדי לחסל מישהו, אז יש לי בדיוק כתובת. והנשק הזה, זה לא נשק שהוא לא קיים בעולם, הוא כבר קיים. הוא קיים, הם משתמשים בו, מפתחים אותו בצבא, זה נשק צבאי. בכל דבר, היום הלוחמה היא לוחמת למד א', היום הלוחמה בים זה סונר, זה תדרים, כך הצבא הרבה פעמים עושה ניסויים בתוך הים, בכל מיני מקומות בעולם, פתאום רואים דולפינים ולוויתנים מתים על שפת הים, אנשים חושבים שזה טבעי. זה לא טבעי. הצבא עושה ניסויים, כי הם רוצים לחסל את צוללת האויב, אז הם רוצים לשלוח תדרים מסוימים שיפוצצו את, את האנשים בתוך עם התדרים שלהם. והיום, במודיעין, כל המלחמה היא מלחמת תדרים, כי אם אני שולט בתדרים, אני יכול לקחת טיל מתוחכם ולשנות לו את הכיוון עם תדר, שלא יפגע במקום שאליו הוא שוגר, ואני יכול לשלוט באינפורמציה, ובכל הידע שיש לו אויב, אם יש לי תדרים. אתה מבין? אז היום המלחמה היא שונה. הקורונה, וירוס, זה המצאה, זה פיתוח, זה נשק, שפיתחו אותו בוואן, הם פיתחו אותו, הסינים פיתחו אותו למטרותיהם, כי הם חשבו שהם הולכים להשתמש בו נגד האויב. מי זה האויב? תחשוב לרגע שאם בני ברית של חי, זה גם איראן וגם צפון קוריאה וגם סין, וגם הם מפתחים את זה לבני בריתם, במקרה של מלחמה עם המערב. אז איראן הייתה יכולה להשתמש בזה, נגד מי? נגד ארצות הברית וישראל. אז הקדוש ברוך הוא העניש את הסינים. אז במקום זה מי שקיבל את זה הכי חזק זה הסינים והאיראנים. הסינים והאיראנים, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, ואנחנו לא פוקחים את העיניים לראות את פורים של השנה. זה פורים של השנה. לא, אני לא אומר לך שאין לנו מה לדאוג, ודאי שיש לנו מה לדאוג, אבל את הדאגה צריך להמיר באמונה וביטחון. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו, במקום לפחד,
אנחנו נכנסים לאיום של השמדה. כשנכנסים לאיום של השמדה, כמו בתקופת המגילה, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה? מה שמרדכי היהודי עשה עם זה. לך כנס את כל היהודים, אז זה היה כנס בירושלים, ואני הייתי בכנס הזה, זה היה כנס ממש אתמול, כנס נורא מרגש, וביקשו שם את, צעקו שם, אתה יודע, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים שלושה דברים, שזה מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית המקדש. אנשים שם צעקו ובחו, והיו שם אלפים, ואני הייתי שם, וזה היה נורא נורא מרגש, ובאמת, באמת, באמת, אני מקווה שזה, אני בטוח שזה פעל בשמיים, המון, והוא ביטל גזרות מעם ישראל. לא ניסו לייצור את זה סתם דרך אגב בגלל הקורונה, לא חששתם שאולי ירצו לעצור את זה או משהו? כן, גם, כל הגזרות. לעולם השם דבר חניצה בשמיים, להעמיד את הגזרות בשמיים, ולא להוריד אותם ארצה. לא, לא חששתם שינסו לבטל את את ההפגנה הזאת בגלל הקורונה, הרי עכשיו אסרו להתאסף בציבור וזה. נכון, אבל היה צריך להיות אמיץ ולדעת שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ואנחנו בדרכי האמונה צריכים לדעת שבדבר כזה לא כדאי לפספס. אסור לפספס, כי זה מה שמבטא, זה לך כנוס את כל היהודים. נכון, הייתה גזירה, גזירת השמדה, יותר קל להשמיד כשכולם מכונסים במקום אחד. אבל לכנס את כל היהודים ולהתפלל ולצעוק להשם, והצעקה הזאת נשמעת, ובוודאי שקדוש ברוך הוא שומר ישראל לא אינו ולא ישן. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, תראה, הכל לגבי הקורונה. היום יש שדרוג, זה כבר לא שביב אלקטרוני והכנסה לפמה קאמפס, רק. זה חיצוני, הם התחכמו מדי, הם התחכמו מאוד, הם שדרגו את עצמם. עכשיו הם החליטו לקחת את הווירוס הזה, שהוא שפעת רגילה, כביכול, וכל איש האקדמיה שיפתח ספרים יראה שזאת שפעת, היא לא יותר, רק מה, יש לה תכונה, היא יותר מדבקת משפעות, מווירוסים אחרים. אז לקחו את הווירוס הזה שמדבק יותר, ושימו לב, פשוט שכללו אותו, הנדסו אותו בצורה כזאת, שהוא שפעת, אבל שפעת קצת יותר תקיפה, קצת יותר מסוכנת. אבל, במקום שבו יש G5, שזה גלי מיקרו של זה, בוא נאמר ככה, יש את G3, G4, שזה בעצם לא מיועד ללוחמה, אבל G5 זה כבר צבאי, זה נשק, עם זה משתמשים בצבאות. והיום כבר לוקחים ערים שלמות בעולם ושמים אנטנות ושמים בכל תאורת לד אנטנות למיניהם ברחבי כל הערים ומרשתים אותם, ואז נוצר מצב שיש לך קרינה רדיואקטיבית וגלי מייקרו על כל השטח, על וואן למשל בשנת ב-31 באוקטובר הדליקו את ה-G5 מעל וואן. ושלושה שבועות אחרי זה, פרצה הקורונה. מה זה פרצה הקורונה? פרצה המגפה. התחילו למות אנשים. מה קורה? הסכנה פה היא באינטראקציה שיש בין G5 והקרינה הזאת לבין הקורונה. זה הסכנה. והם מפעילים את ה-G5. וכשהם מפעילים את זה, מראים את המתג, אנשים מתים. אתה צריך להבין דבר אחד, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עשו עם הקורונה, אם הם הרכיבו על זה נסע שזה ננו-טכנולוגיה, ואז כשאתה מפעיל את הנסע, והוא לא פעיל, ואז כשאתה מפעיל את השולח תדר, וכששולח את התדר, אז אתה הופך אותו להיות פעיל, ואז הוא מחסל, או גורם לחנק מיידי, זה נראה כמו דלקת רות, כאילו אדם לא יכול לנשום, או מתפוצצים לו איברים, גם ראינו את זה, ראינו קריות מלאות דם של אנשים שמתו מקורונה, אז של עדות להתפוצצות איברים, כמו סונאר בים. מדובר פה בתדר שהם משדרים, ולצערי, עכשיו כביכול הם מנסים במסווה של ערים חכמות, הם עושים למשל, יש בישראל, עושים סימולציה של העיר חולון, עיר חכמה, אז הם רישתו אותה ב-G5. אבל לאט לאט הם יעשו את זה לכל הערים האחרות. ו-G5 בכל מקום
שמפעילים אותו, כמו למשל במילאנו, היא רושתה ב-G5. אז ברגע שראינו את ה... ברגע ששלחו תדר, תשמע, זה האינטראקציה עם, עם הנשא, שעל הווירוס, אם זה, אם זה, בין אם זה ננו-טכנולוגיה, בין אם זה איזשהו גורם כימי, או, או סיירוס, שמרכיבו יחד עם, אני לא יודע מה הם מרכיבו שם, אבל זה מפעיל אותו, מפעיל את הנשא, והאדם מת. אז, זאת אומרת שה-G5 הזה, זה נותן להם שליטה על הכל. בדיוק, זה כבר מכניס אותך למחנות בבית שלך. מחנות ריכוז, לא צריך כבר לנייד אותך לפמה קאמפ, ולא צריך לנייד אותך, ועכשיו זה גם לא רק שם, אלא זה פשוט התחכמות, שבו מכניסים את האנשים לבתים, לא יוצאים החוצה, אתה תצא לרחוב באיזשהו שלב, זה יגיע למצב שבו תמיד אנשים לא יכולים לצאת לרחוב, יפנו אותך למצב, קחו אותך, יפנו אותך לא יודע לאן, אם אתה מסתובב ברחוב, ואנשים יהיו בתוך הבתים, הכלכלה תתמוטט, ואז מה אתה חושב שיקרה? הם יכולים עם G5 ועם תדרים לחסל כמה שהם רוצים, להרים את השלטר בכל מיני ערים שה-G5 מחסל, זה נשק צבאי. עכשיו תבין עוד משהו, גם איראן מרושדת ב-G5, וגם וואן מרושדת ב-G5, גם מילאנו מרושדת ב-G5, וגם בארצות הברית יש חלק מהמדינות, וכרגע גם בחולון, זה כאילו הסימולציה, העיר החכמה, אבל הם כביכול בשם העיר החכמה והחוכמה והטכנולוגיה וההתפתחות, הם ינסו ליצור עוד ערים עם G5, זה בעצם כפי שאמרתי, זה נשק, רק לצורך כביכול קליטת אינטרנט וקליטת טאבלטים ואני יודע מה, פייסבוק וכו', אבל זה בעצם, משתמשים כרגע בנשק, זה נשק, זה נשק לכל דבר, G5 זה נשק לכל דבר. מה שאני רוצה להגיד לך, מה קורה במידה ומדינות מתמוטטות כלכלית? הם כרגע, הם יעבדו על הרזרבות שלהם, הם באיזשהו שלב לא יוכלו לתמוך בה, ממשלות יקרסו, ואז הם בעצמם, הקבל, יבואו ויציעו את הפתרון, ממשלה עולמית, סדר עולמי, New World Order, הנה הפתרון. אנחנו כביכול נטפל, אבל הם בעצם גם חיסלו, הם גם יצרו את הבעיה והם יוצרים כביכול את הפתרון, רק אתה לא יודע שהם יצרו את הבעיה. כן, כמו תמיד, הם עושים את זה, כמו עם הטרור ועם הכל, הם באים, לכן אני קראתי להם מאפיה, כי הם עובדים בשיטת המאפיה. זה ברור שדוחנים, הם בעצם יצרו כרגע ורסיה חדשה למחנות. זה ה-G5. ברגע שאתה, ברגע שמרשתים את הערים עם הנשק הצבאי הזה, עם ה... זה, אז הם פשוט יש להם יכולת תדרים. עכשיו, ברגע שהם, יש להם גם את השביבים האלקטרונים, את השביב, את ה-FID, אז יש להם כבר אפשרות, כל מי שמורד או מנסה ליצור הפיכה שלטונית, או למרוד במה שקורה, הם ישלחו אליו ישירות לכתובת. כן. תדר. תדר ישירות אליו. עכשיו גם, אתה יודע, יש להם סיבה למה למלא בכלל את הפמה קאמפס, בגלל שמה לעשות, זה בידוד. זה בידוד, מה צריך לפנות, מה אתה רוצה את השם? אז יפנו לשם. הם מתוחכמים, הם רשעים, הם חכמים להרשיע. אבל יש לי שאלה עכשיו, מחילה. לפי מה שאנחנו מבינים פה, כפי שאמרנו, זה יחידה חיצונית מחוץ לממשלות, שיש להם שליחים בכל מקום ושולטים, אבל אי אפשר להגיד שבוא נגיד הראשי ממשלות בכל מדינה ומדינה לא יודעים את כל התוכנית, הם לא יודעים בדיוק שהם משחקים בו בוט לידיהם. אני רוצה להגיד לך, ראשי ממשלות יודעים, אני מניח שבנימין נתניהו יודע. יודעים את כל התוכנית? כל התוכנית, אבל הם, לא כולם יודעים את כל התוכנית, אבל אני לא יודע אם יש להם תמונה גלובלית, יש להם יועצים חכמים, סתם הם... אני רוצה לראות שבנימין נתניהו נבהל והחליט לפני, אתה יודע מה, לא ללחוץ לאף אחד יד. רגע, אם הם יודעים, אז איך ראש ממשלה או בן אדם נורמלי ייתן למדינה שלו ליפול? הוא לא רוצה לתת למדינה שלו ליפול, הוא יודע שהוא צריך להילחם בגורמים שהם מעבר אליו, ושהם יילחמו בו ודורכים מסתרות שהציבור לא יודע. ושהם יכולים להגיע למצבים של חיסול. והוא ונרבול, הוא בעצמו חסר עונים מול כזה כאלה עצמו, אתם מבין?
לא מדבר בדברים קטנים, מדבר בזה ש... אבל אתה אומר שכל הראשים של לוט יודעים את התוכנית, זאת אומרת, אחד לא, כמו קרב, לא, לא אמרתי שכולם יודע יודעים, אני לא יודע מה כל אחד... כל הכלכלה, הוא יהיה מוכן לכל דבר. אני לא יודע מה כל אחד יודע, אני רק יודע לומר לך דבר אחד. כדי להישאר בשלטון, הוא חייב לזגזג. הוא ינסה לרצות, אם הוא לא ינסה לרצות, הוא יראה איזה, אז הם יפילו אותו מיד. אבל איזה ראש ממשלה או נשיא מוכן לתת יד למהלך שהולכים להפילו את כל הכלכלה? קודם כל, אתה לא יודע, קודם כל, אתה לא יודע, לא כל, לא אמרתי שכל ראש ממשלה כזה, זה לא ברור. יכול להיות שיש ראש ממשלה, כמו שלדעתי, אובמה היה כזה. לא אכפת לו להרוס את ארצות הברית. כן, הוא היה בכלל בובה לגמרי. נכון, אז ירשם של כל אחד בסיפור שלו. האם הוא באמת נאמן להם, האם הוא באמת נלחם בהם, משתדל לא שבילי מיד, אני מנסה להיאבק בהם. אתה רואה שהוא נצמד ליהדות ולזיקה היהודית, וגם טראמפ מנסה, כי גם הוא פרוטסטנטי דתי. כל המנהיגים הדתיים, תבין, הסדר עולמי רוצה לחסל את כל הדתות, הוא רוצה ליצור דת עולמית אחת, תואמת סדר עולמי חדש. אז הם רוצים ממשלה עולמית אחת, דת עולמית אחת, ואגב, כפי שאמרתי, רוצים להעתיק את זה לירושלים. אז הם מעדיפים במקום ביבי איזה אחד שמאלני שיהיה בשלטון, בוא נגיד. נכון, נכון, נכון. במקום טראמפ זה אחד יותר דמוקרטי. נכון, תמיד הדמוקרטים יותר טובים להם, ותמיד השמאל יהיה יותר טוב להם. כן, יותר... הם פחות פטריוטים. אין את הפטריוטיזם, הם לא חמו על האינטרסים. הם יותר הומנים, יותר כביכול, ינסו לרצות את העולם, אז זה דבר ש... זאת אומרת, חוץ מבשטן, הם לא מאמינים בשום דבר אחר, בוא נגיד ככה. מהקבל, כן. הם עושים תקסים. אני לא אכנס לזה כרגע, זה לא העניין. אבל בוא אני רוצה להגיד לך דבר אחד, תשמע. מה שקורה זה שיקום סדר עולמי. הסדר העולמי הזה ישלוט בעולם 9 חודשים. אני כל הזמן אומר את זה, אני שנים כתוב, אומר את זה. כתוב את דבר גמרות. שנים גמרו, אני גמרו. חוזר על... בחרתי את הגמרות האלה וחזרתי אליהם, וחזרתי אליהם, וחזרתי אליהם בהרצאות, ואמרתי, 9 חודשים, אז יתנם עדיית יולדה, זה פסוק במיכה. מביא אותו רשי, מביא אותו על גמרא בסנהדרין צדיק ח', הגמרא אומרת, עם הרב עתידה, אין בן אביד בת שתתפשט המלכות בכל עולם 9 חודשים. אז אנחנו, זה אותו דבר גם כמסכת, זה מסקנות השף. זאת אומרת ש9 חודשים הם ישלטו בעולם. עכשיו אני לא אומר לך שהגזירה הזאת לא יכולה להתבטל, היא יכולה להתבטל באחת על ידי תשובה. היא תלויה רק בתשובה של עם ישראל. וכל התסריט הזה יכול להתבטל, והיום הם בקולות ישמעו. אבל אני מדבר על הצד ש... יש פה תשובה לחצאין ולשליש ולרביע, ואז צריך שהתסריטים יתרחשו, ואנחנו נסבול מהם לשליש ולרביע. באותה מידה, אם נחזור בתשובה 30%, נסבול 70%. נחזור בתשובה 80%, נסבול 20%. נחזור בתשובה 50%, נסבול 50%, אבל התסריט יהיה. הבנתי. רוצים לבטל את התסריט. 100% תשובה. הבנתי. הנקודה... איך זה מתקשר לכוכב כל הדבר הזה? לפני הכוכב, אל תבוא, אם אתה, אני רוצה שלא תרוץ, כי אני רוצה לסדר לך את הדברים. אוקיי. בסדר, אז נגיע לכוכב אחר כך. והכוכב הזה זה לא סיפור של הגויים, כמו שאנשים חושבים, זה סיפור של מקורות חזל, זה כוכב יעקב קוראים לכוכב הזה. אל תקראו לו ניבירו, תקראו לו כוכב יעקב. הכוכב הזה יגיע, הוא יהיה. אבל אנחנו, מתי, זמנים, אנחנו לא נביאים, ריבונו של עולם. מי שאומר זמנים הוא הזוי, הוא הזוי, אי אפשר להגיד זמנים, מישהו פה נביא, לליבי גיליתי, לעבריי לא גיליתי, אומר הקדוש ברוך הוא. הנקודה היא שאנחנו רק יודעים את המהלכים, אנחנו יכולים לסדר את המהלכים אחד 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 לפי סדר, אנחנו לא יכולים לבוא ולומר זמנים, אנחנו יכולים לומר את הסדר הכרונולוגי פחות או יותר, כן. כי... אבל לא יכולים לבוא ולומר, בואו אני רוצה להגיע לרגע, הסדר עולמי ישלוט 9 חודשים בעולם, וידלל את אוכלוסיית העולם, ותהיה פה שואה עולמית, אני לא חוזר בי ממה שאמרתי, תהיה פה שואה עולמית, הקדוש ברוך הוא ידלל באמצעותם 3/4 עולם, אם רוצים לדלל להשאיר 500 מיליון, תהיה פה שואה עולמית, אמרתי מזמן לכל יהודי ארצות הברית ולכל יהודי העולם,
לקום ולאסוף את החפצים, אפילו לגור באוהל, לגור בישראל, כי בציון תהיה הפלטה, ולעשות את זה, לעשות את זה כבר שנה קודם, לעשות את זה, לברוח, להגיע לפה ולחיות איך שלא יהיה, כי בציון תהיה הפלטה, כאן זה תיבת נוח, נקודה, אין מקום אחר, העולם יהיה נתון בשואה, ולא יהיה אפשר לבוא לפה, ואנשים יצטערו, וכבר עכשיו אנשים בבעיה, כבר עכשיו מפסיקים את זה, אתם יכולים לראות את המהלכים, אני אגיד לך מה אני רואה, אני רואה שכתוצאה מהקורונה ויירוס, מה שיקרה זה שאמריקה תגיע לפדרל גוורנמנט, היא תכריז באיזשהו שלב, ממשלת חירום. שלטון צבאי, ממשלת חירום, שלטון צבאי. האקזקטיב אורדר, הפקודות שהם פרסמו, ממשלת ארצות הברית, ברחבי האינטרנט, לאזרחי ארצות הברית בכל העולם, ואני גם אזרח אמריקאי, הם כך, א', אקזקטיב אורדר מספר, אני לא זוכר את המספרים, אני רק אגיד לך את זה כך, נמלי התעופה נסגרים, א', ב', כל הוויקולס, כל הרכבים, הופכים באופן אוטומטי להיות שייכים לצבא, לפדרל גוורמנט, לא משנה אם יש לך רויס רויס, BMW, זה בכלל לא משנה אם יש לך קורבט, מה זה משנה, זה הכל הופך להיות רכוש צבאי, אוטומטי. כל המזון במדינה, לא משנה אם יש לך סופרמרקטים ואין לא יודע מה, הכל הופך להיות אוטומטית רכוש של הצבא. הצבא רשאי לנייד אותך, הפדרל גוורמנט רשאי לנייד אותך מכל מקום שהוא רואה לנכון, לכל מקום שהוא רואה לנכון, וזה לא רק את האדם הבודד או את המשפחה, זה גם את הקהילה. עכשיו אנחנו יודעים מאיפה לאיפה, כי אנחנו רואים את מסע הרכבת, את הגרייב-רודס, מהערים הגדולות למחנות הפמה, יודעים לאן, איזה פוטנציאל ואיזה יכולות יש להם לנייד מאיפה לאיפה, למחנות פמה. עכשיו, ברגע שכזה דבר קורה בעקבות הקורונה ויירוס, בעקבות, צריך, יש להם אילה אפילו, אתה יודע, להשאיר את אנשים בבתים ועם ה-G5, ומי שבכלל כאילו חולה או זה, למשך אותו מהבתים ולקח אותו למחנות. הדברים יכולים להגיע לשואה עולמית, אז הם יגיעו לשואה עולמית. בישראל תהיה פליטה, וכאן אנשים לא מבינים, צריך להדגיש בפניהם, רק על ידי כוח האמונה אפשר להישאר בארץ ישראל, זה דבר שהקדוש ברוך הוא מראש בתוכנית האלוקית שלו יצר את זה, כדי שרק אנשי אמונה, והשארתי בקרבך עמני ודל וחסו בשם השם שארית ישראל, אשר לא יעשו עוולה. מי שיחזיק באמונה ובביטחון, אבל ברגע שאנחנו נהיה מאוימים קיומית על ידי איראן, אנשים יפחדו. ברגע שהם עשינו כבר נשק גרעיני, העולם מתבייש, זה נדרש. זה ילקוט ראובני. ברגע ש... ילקוט שימוני. נכון, ילקוט ראובני, ילקוט שימוני. זה מופיע בשניהם. גם הסיפור של הקורונה ויירוס. עכשיו תראה, המצב יכול להידרדר למצב של רעב, ומה שקורה זה שהקבל, תבין, הוא יש לו נשק. מה הנשק שלו? הוא משתמש בשלטון, הוא משתמש בממשלות ככלי שלו, כדי להנחית פקודות על האזרחים ולעשוק את זכויות הפרט שלהם. השלטון עצמו הוא נשלט, השלטונות עצמם ברחבי העולם הם כבר נשלטים, אז הם כאילו מעבירים, טוב, אז משרד הבריאות אמר, אז מה שקורה זה שכולם חייבים להישמע להורות, ועכשיו יותר מזה, הם ישכנעו אותך שהם פיתחו אחרי חיסון, וחייבים לקחת את החיסון הזה. והחיסונים האלה הם גם כן אוי ואבוי. אתה מבין? עכשיו בוא אני רוצה להגיד לך למה אני אומר את מה שאני. דבר ראשון, בוואן, שלושה שבועות לפני שפרץ הנגיף של הקורונה. היה ישיבה, היה מועצה של כל הזה. הייתה מועצה. הבריאות העולמית. הישיבה זה שלושה חודשים קודם. כשאתה אומר זה שלושה חודשים קודם. אבל שלושה שבועות לפני כן, כבר המתקן הצבאי שמייצר נשק ביולוגי שם, סגר את עצמו ובודד את עצמו. זה שתיים. אמרת כמו ארגון הבריאות העולמית קודם עושה כינוס, שלושה חודשים קודם, שלושה שבועות לפני ההתפרצות של הווירוס,
ואז כשאותו רופא מחליט לבוא לציבור ולומר, יש וירוס קורונה וכו', כן? ומיידע את הציבור, לוקחים אותו לחקירות, אגב, שים לב, הוא מת, כל הכותרות, הוא מת מהקורונה וירוס, וכל הכותרות בעיתונים, הוא מת בגיל 33. תגיד לי, למה צריך להגיד את זה, שהוא מת בגיל 33? בואי נגיע לך סוד. ביל גייטס בניו יורק, בינואר, הוא עושה פיילוט. הפיילוט על מה? על וירוס קורונה. עוד לפני שהתפרצות של וירוס קורונה מתפרץ, עושה ביל גייטס עם אבן טובן, ככה זה נקרא, איבן, איך זה נקרא, איבן פיר בריק אינסטיטוט, כן? מה שהם עשו, הם עשו ניסוי, הם עשו פיילוט. מה יקרה אם הווירוס קורונה יתפרץ בניו יורק? הם החליטו ש-33 מיליון איש ימותו. מעניין שיש לך כותרות בעיתונים ביפן, 33 איש נדבקו בקורונה. כל הכתבות על וירוס קורונה נדבקו פה או שם, אתה יכול לראות המון המון כתבות ברחבי העולם וממקומות שונים, גיאוגרפיים שונים. 33, הוא עומד בגיל 33, והוא כבר צפה מראש, ביל גייטס כבר צפה מראש, 33 מיליון ימותו בניו יורק. תבין, בקליפורניה 33 אנשים נדבקו. מה זה 33? חשוב להם המספרים האלה? בדיוק. המספר הזה מסמל משהו. הוא מסמל שזה פיילוט של דרגה 33 במאפיה. עכשיו, כל מי ששומע, לשתוק. מי שיודע מה מדובר, אתה דרגה 32, 31, לא משנה. עכשיו אנחנו, זה הדרגה הגבוהה ביותר, אנחנו נכנסים לפיילוט רציני. עכשיו תראה, במקביל, יש לך נטפליקס, אתה בטח שמעת נטפליקס, נכון? הם הוציאו סרט, בדיוק באותה תקופה, מעניין התזמון של ינואר, שזה כבר עוד לפני הווירוס. אתה יודע, כדי להכין סרטון או סרט, הם צריכים, זה לוקח, אתה יודע מה, אתה התעסקת. המון זמן, בטח. זה לוקח המון זמן. זאת אומרת, הם ידעו איזה סרט הם הולכים להוציא בתזמון מדויק בינואר. אז מה הם עשו בסרט הזה? הם דיברו על אפידמיה, כאילו על מגיפה נוראה שעתידה לפרוץ בעולם, וכבר שתפו את המוח לאנשים, כן? שרק החיסונים יעזרו. תבין? כלום, שום דבר לא יעזור. חיסונים, ופה כביכול הוא לא המצאו את החיסון, אז יש להם ככה הזדמנות להכניס את אנשים לתוך הכלובים שלהם, לתוך הערים שלהם. להמשיכה לה לרשת ב-G5. תבין, הם מכניסים את האנשים בכל מקום ואתר, במקומות שלהם, בבתים שלהם, במכונות. חרדות, אדם, לפחדים, דאגות. אז עכשיו אני אגיד לך משהו. עוד משהו, שנותן לי להבין את מה שאני אומר. חברת המסכות, כן, L3, כן? או 3L, אני לא יודע אם קוראים לעצמם. זו חברה שמייתרת מסכות. פתאום בבורסה משקיעים מיליונים בחברה הזאת, עוד לפני שפורצת הקורונה. אני שואל אותך שאלה, תגיד לי, מסכות? מה, מי? למה מסכות? על מה ולמה? מה הם ידעו האנשים האלה שאנחנו לא יודעים? הם ידעו שעומד... אתה מבין, אנשים ידעו מראש את הדברים. יש ראיות שהדברים האלה הם, שזה לא משהו שאמרתי עולמית לא ידע אותו. הם ידעו את זה ותכננו את זה מראש, והכל פה, זה מתוכנן, יש לך פה מהלכים, מהונדסים. עכשיו, אנחנו לא פוקחים את העיניים, אנחנו יוצאים בתוך מטריקס, בתוך קופסאות של שימורים, וכל אחד רוצה להביא את הפרנסה אליו הביתה, ונאבק להישרדות שלו, ובאמת, באמת, הם יודעים את זה, אז אנחנו באמת נאגור לעצמנו קצת מזון, נאגור לעצמנו קצת, אבל מה זה כביכול יכול לעזור? אתה יודע מה יכול לעזור? בוא נגלה לך משהו. כלום. רק הקדוש ברוך הוא. אין מלבדו, זה המסקנה. הקדוש ברוך הוא מביא עלינו את המצב הזה, יש לנו סכסוך איתו. אנחנו לא קולטים את הדבר הבסיסי ויותר. חתמנו חוזה במעמד הר סיני עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא מקיימים את ההסכם. כדי לקיים, אם אנחנו נקיים את ההסכם הזה, אנחנו נציל את כל האנושות.
יש קשר בין אלוקים ואדם דרך עם ישראל. זהו, אין. עם ישראל שומר את הברית, הקדוש ברוך הוא מאלץ את הקדוש ברוך הוא לקיים את הברית מצידו. וצידו של הקדוש ברוך הוא גם הוא מחויב בברית הזו. להיכנס להיסטוריה בגלוי ולסדר את העניינים שלו עם משיח בן דוד שלו ולגאול את האנושות. את עם ישראל ואת האנושות כולה. כי אנחנו עם סגולה, כי דרכנו יש גאולת עולם, ואחזו 10 אנשים בכנף איש יהודי אחד ואמור שקר נחלו אבותינו, לכו ונבדה את השם אלוקי ישראל, והלכו גויים לאורך המלאכים לנוגע זרחך, כי נחושך חסר ארץ וערפל לאומים ועלייך יזרח השם חודה עלייך יראה, ואין דרך אחרת. אין. רק עם ישראל, אם הוא עושה תשובה, אם עם ישראל מבין את, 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 את המשימה שהוא כלל כתפיו, מבין גודל האחריות שלו, שהוא זה שיכול להפסיד גם את הקבל, וגם את האילומינטי, וגם להשמיד המלאק, וזה השמדת המלאק. יפה מאוד. זאת אומרת, הרב אסור, למסקנה, השיעור המאלף הזה, אין עוד מלבדו. אנחנו חייבים להגיע למצב של ביטחון ואמונה רק אין לנו מתורה. על מי להישען, אלא, אני חוזר, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זאת אומרת, אלא הזה בא להדגיש לך שאין כלום להישען עליו, לא ממשלה, אתה רואה, זה כבר פעם שלישית, זה כבר חזוק, מנסים להקים עכשיו ממשלה עם הערבים, אפילו בתוך כחול לבן יש התנגדות לזה, זה לא יקום, הימין לא יקום, הממשלה מקרטעת, וזה כבר פעם שלישית, זה כבר חזוק. ככל שאנחנו נשכיל להגיע לאלוהים מלבדו הזה, להתחזק באמונה ולשמור על הברית, כמובן שלושת הבריתות שאני תמיד אדבר, ברית כרות על השפתיים, ברית המאור, ברית הלשון, ברית העיניים, שנשמור על הברית בינינו לבין בורא עולם, ממילא הכל יתנדף ברוח, והמשיח יכול לבוא ולגאול את העולם. אני אומר לך שמה שאני אומר לך, יש אנשים בעולם שהם מומחים בננו-טכנולוגיה, מומחים בנשק צבאי שמשתמשים בלמד א', בסונאר, ו... אנשים האלה שאתה יודע שזה שם המשחק היום, שמבינים מה זה מייקרוויב, שיודעים מה זה קרינה רדיואקטיבית ושדות רדיואקטיביים שפורסים עלינו, על הערים האלה, הם יודעים את זה מתוך הצבא, הם באים ומעלים את ה... זה בסך הכל מדובר על מעבדה צבאית, שמי שדאג, האילומינטי דאג שזה יצא, שזה דווקא בסין. למה? כי אז הווירוס הזה ידביק המון אנשים, כי זה 1.5 מיליארד אנשים, זה המקום הכי טוב להדביק. אבל מבחינתו של הקדוש ברוך הוא, זה המקום הכי טוב להקות. למה? כי הם אתאיסטים. למה? סמל הכפירה, אני אמרתי, המלאק של היום זה סין, הם סמל הכפירה. כי הם עושים הכל בשתיקה מתחת לפני השטח, כמו נחש מתחת לקש, אז הקדוש ברוך הוא שם להם מסכה על הפנים. כשאתם עושים בשתיקה, אני הרגע נגלה את זה לכל העולם, שימו מסכות על הפנים. אתם משחקים אותם, אתם רמאים, אתם עושים דברים תחת לפני השטח, אתם אלה שמזינים את איראן, אתם אלה שתומכים בהם כלכלית, ואתם אלה שמייצרים נשק עבור האיראנים כדי לחסל את העם שלי, את ישראל, אז אני אעשה לכם פורים. יפה מאוד. טוב, חזק וברוך הרב אסור, חזק וברוך, אתה השארת את הידע, ובעזרת השם אנחנו נקווה שעוד נזכה עוד ועוד. לשוחח איתכם, אני יודע שאתה עסוק, אבל הזמן הקצר שהקצבת לנו, ברוך השם, זה נתן לנו הרבה חומר למחשבה. לא נתן לנו להחל... אני רק רוצה לסיים בדבר אחד, באמת. כן. יובל היקר, אהוב למטה ואהוב למעלה, אשריך ואשר חלקך, באמת, אני חושב שכל המאזינים, באמת... כל מי שיכול לעזור לקו הזה, ולעזור ליובל עובדיה לזכות את הרבים, כי מה שהוא עושה זה, ועוד לעשות את זה בדור שלנו, זה עצום ונורא, ובאמת ישר כוח לך כל מה שאתה עושה, ואני חושב שבשם כל המאזינים אני רוצה לומר לך תודה. גם תודה על ההזדמנות שנתת לי כרגע לדבר, אבל אני רוצה לומר דבר אחד, אנחנו עכשיו בפורים, בעיצומו של יום, וכל הפושט יד נותנים לו, ומה אנחנו צריכים לבקש? אני רוצה כל הבקשות הקטנות האלה, הן נכללות בבקשות הגדולות. צריך לבקש עם הרבי שון במנס, גם רבי שון בר יוחאי אומר בזוהר, צריך לבקש את מלכות שמיים מכל לב,
צריך לבקש את בית המקדש, צריך לבקש מלכות בית דוד. אם נבקש את הדברים האלה, וזה מה ש... זה... אין ישראל רואים סימן גאולה, צריך לבקש את הגאולה, צריך לבקש משיח עכשיו, צריך לבקש את הדברים הגדולים האלה, כי מה שקורה פה בעולם זה אוי ואבוי, זה האנושות משמידה את עצמה. ואם אצבע אלוקים לא מתערבת פה לשנות את הכיוון של ההיסטוריה, אז האנושות צועדת לקראת השמדתה, ורק אצבע אלוקים יכולה, רק משיח בן דוד, הקדוש ברוך הוא בעצמו, גואל ישראל, ברוך השם גואל ישראל, הוא יכול. ואני רוצה רק להדגיש דבר אחד, הרבה משיחים יקומו, הרבה אנשים יטענו שהם משיח, כל מיני, אתה יודע, רבים ינסו להעמיד חזון ונכשלו. הרבה משיחי שקר, כבר רואים את זה. הרבה משיחי שקר, ואני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, צריך לזכור את הרמב״ם. הרמב״ם הלכות מלאכים, פרק י' א' הלכה ד' יקום מלך, ודוד, הוא גאה בתורה, ועוסק במצווה כדוד אביו, ויעקב כל ישראל ילך בה, ומחזק בדקה, ויחזיר קודם כל את עם ישראל בתשובה. אחרי זה הוא יקבל שמחי ישראל, יצא לבנות את המקדש, ואחרי זה הוא יהיה בחזקת משיח, אם יעשה כל אלה, יעשה מלחמות השם, וישמיד עמלק, ויקבל שמחי ישראל, הרי זה משיח ודאי. יש סימנים ברורים בהלכה, לא צריך להתבלבל, להגיד, אין עניין כזה להכיר לפני כן, ומי שיגיד, טוב, אז אני המשיח, כן, אני לא להאמין, לא צריך, עם ישראל סבל מזה במשך כל הדורות, משיחי שקר שהרסו את היהדות עוד פעם, כמו שבתאי צבי, וישו עם משמעו שם זכרו, ועוד משיחי שקר אחרים, כמו הרצל, לא צריך את זה, צריך פשוט להצמד, יש לנו רמב״ם מפורש שאומר את הדברים, אנחנו נראה, משיח זה לא... זה משהו רק מיסטי. סופו של דבר הוא צריך לפעול איזשהם פעולות בעולם שיעידו על כך. זה דבר ראשון. ומאוד מאוד חשוב שבאמת ציפייה לגאולה היא עצם הגאולה. ולכן יש עניין לבקש. וכפי שאמרתי, זה הזמן, פורים. אז בואו לפני סעודת פורים. אני עכשיו ממש לפני הסעודה, אז אני אומר... וכולנו ככה נבקש, אם שומע את הקו הזה, באמת, בסעודה, שוטים, לא יתהולל, זה לא העניין, זה לפספס את כל הפורים, זה לבקש את הדבר הנכון, לשתות יין כדי להגיע להתרוממות הנשמה, ומעומק הנשמה לצעוק לקדוש ברוך הוא, תגאל אותנו, תגאל אותנו. משיח בן דוד זה לא מישהו שבולע לעצמו את האור. הוא לא רוצה להיות מלך, לא, הוא לא. הוא נשיא בתוכם לעולם, לא כתוב מלך בתוכם לעולם. ובסך הכל, מה שהוא עושה, זה הוא משעבד מלכויות, נוטל את המלכויות מכל בני אנוש, כי ראיתם מה בני אנוש עושים כשיש להם מלכות. הם מעבלים ופושעים ורוצחים ושודדים, וידיהם דמים מלאו, ותראו לאן האנושות מגיעה. מלכות לא מגיעה לבני אנוש. הוא לוקח את המלכויות לבני אנוש, ולוקח את זה ומעיף את זה כלפי מעלה ואומר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, אתה המלך. כי הלבוש של הקדוש ברוך הוא זה מלכות. זה השם מלך גאות לבש. זה לא בני אדם, והוא בסך הכל מזכיר המדינה. הוא שקוף, הוא רק רוצה להוביל אותנו לכושר המושלם. בדיוק. הוא ראשון, הוא חלוץ המחנה, אבל הוא רוצה להוביל אותנו לקשר המושלם עם בורא עולם, שהוא הגיע אליו, כי הוא הגיע אל השלמות הראשון. אבל זה לא אומר... שהוא נשיא בתוכם לעולם, אבל הקדוש ברוך הוא מלך, והשם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם, ורוצה שנזכה לראות גאולה שלמה במועדנו, אמן. אמן, חזק וברוך, תודה רבה רב אסור, שהשם יברך אתכם בכל, בכל, מכל כל, ונזכה לדבר שוב ושוב עד ביד גואל צדק. כל טוב, פורים שמח. פורים שמח.